לא רק שוויון מסוים, למשל שוויון של שוויון נשים, לא יכול לקבל פה. אני לא חושב, החברה המסורתית... אני לא ביקשתי לא לקבל את השוויון בין הנשים. אני לא ביקשתי... מי זה? אני בא... מי? רבותיי, אני בוא נצא מהחוצה, לשוני? זה לא יכול להיות. אני לא עוד פעם, אני חוזר על זה, עשר פעמים אני אחזור. אני לא מבקש לא להעמיד את האדם לדין. אני בא ואומר, כאשר... שופט אומר לו, אדוני, לפני שאני גוזר עליך את גזר הדין, מה יש לך להגיד על האווירה שאתה עושה? תספר לי, מאיפה באת, מה הקושי שלך, למה אתה עשית את האווירה? אז אני בא ואומר, השופט ישמע, יד דינו, השופט יש לו שיקול דעת, מי? גם לשנות על מה שנקרא הגנת שמעתי שאתה חוצפן, זה נכון? אתה חוצפן? מה אתה אומר? בואי, בואי, חתול אתה, חתול חוצפן. בוא. בוא. וואו. וואו. וואו, וואו. בוא, תן לך. כן? בסדר. כל טוב, הנה נכנס לנו פה איזה קוטר. חתול. כן, אבל הוא נכנס וצועק. ש... מה נשמע אצלכם? או...